יחד אנחנו אור גדול, כתבה ריקי זקן. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד נשיר כל ראשון, כל שני. יחד אף אחד איננו משני. יחד נתחבר יד ביד, חברה וחבר. יחד נשיר, יחד נעיר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. יחד החושך לא מפחיד, לא מסתיר. יחד זה לזו נעיר. יד ביד נתחבר, יד ביד, חברה וחבר. יחד אנחנו אור גדול, יחד אף אחד עלינו לא יכול. א', אני אוהב, כתבה ריקי זקן. א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. א', ראשונה, אני אוהב תמיד בהתחלה. א', אהבה, היתר אחר כך בא. בגמדה וה... אבל א', אני אוהב, ואחר כך כל היתר. אתה מותק, כתבה ריקי זקן. אם נתרחק, המרחק בינינו יגדל וינתק. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק. קרוב קרוב זה נחמד וטוב. יישאר קרוב כדי שנוכל להתחבק. מקרוב אתה מרתק. מקרוב אתה מותק. חבר, כתבה ריקי זקן. כשיש לי אותך,
יש לי הרבה יותר כשיש לי אותך. יש לי חבר. כשיש לי אותך, יש לי עם מי לדבר. כשיש לי אותך, יש לך אותי. אני עוזר לך, ואתה עזר כנגדי. כשיש לי אותך, יש לי הרבה יותר. כשיש לי אותך, יש לי חבר. יש לי למי לספר. אם כעסתי, אם שמחתי, ועל כל דבר אחר. וכאשר דמעה באה ונופלת, יש לי אותך. נעלם העצב, נשארת שמחה. יש לי הרבה יותר כשיש לי אותך. בוא חבר, את הרגע הרע, בוא, שחרר. כשיש לי אותך, אני לא צריך יותר. קוראים לזה שמחה. כתבה ריקי זקן. כשהפה מחייך, גם העיניים מחייכות. גם האף פתאום שמח. האוזניים גם שמחות. כי כשהפה מחייך, כל הגוף מצטרף. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. כשהפה מחייך, גם השמש מאירה. גם השמש שמחה, כאשר אתה שמח. כשהפה מחייך, הרגליים רוקדות. ידיים מחבקות, ורואים לך את הגומות. חה חה חה, קוראים לזה שמחה. טוב לסלוח. כתבה ריקי זקן. לסלוח זה משחרר. לסלוח זה לשחרר. לסלוח זה לשלוח את הכעס למקום אחר. לסלוח זה חשוב. לסלוח זה בריא לגוף. לסלוח זה משחרר גם אותך. לסלוח לך זה לשחרר גם אותך. לסלוח זה טוב ללב. לסלוח זה מרפא כל מה שכואב. לסלוח זה לוותר.
לסלוח זה מעורר. לסלוח זה לאהוב את עצמך יותר מכל דבר אחר. שלום, שלום. כתבה ריקי זקן. שלום, שלום. זה מה שאומרים שנפגשים פתאום. נישוק לימין, נישוק לשמאל. זה מה שעשינו כשנפגשנו אתמול. חיבוק אדוק, חיבוק קצר. זה מה שעושים כשפוגשים חבר יקר. שלום, שלום, חיוך אדום. אני אוהבת אותך, זה מה שאומר היום. אהבה היא מחשבה טובה. כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח. אני אוהב אותך עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.